שלום גלילה, אני חווה. אני שלום. שלום, אני רחל. ואני מרגלית מהבית בירושלים. פספסתי אותך כשהיית כאן, אבל רציתי לספר לך על החיים המעניינים שיש כאן בבית. זה דבר חדש במובן הזה שזה מעין משפחה. יש מוזיקה, יש מביאים זמרים, יש תוכניות, אין זמן להספיק לעשות את הכל. אני מוכרחה לומר שאני הגעתי לכאן לא בהחלטה של 100% שאני רוצה ללכת לבית מוגן. לא הייתי הולכת חזרה כרגע, אני מרגישה נוח, אני מצאתי את מקומי, וכיף לי. I moved into the Migdalei Hayam HaTichon last August. It has improved the quality of life for me tremendously. been very welcoming. לוח הזמנים שלי הוא מאוד מאוד צפוף, וטוב שכך. אני מצייר סך הכל 3 שנים. היה זמן. הדירה מלאה אור, מודע לקרקע, ואני מתכננת לעשות שם בינה. אז אני מאוד מרוצה מהאור. אנחנו, בבית בארנונה ירושלים, מאמינים שיצירת עניין, סקרנות והנאה במהלך היומיום שלכם היא המשימה החשובה ביותר שלנו, ומציגים קשת רחבה של תחומי עניין, תרבות ותוכן. הבית בארנונה ירושלים, מרשת מגדלי הים התיכון, מעניין לחיות בו. מאוד מעניין פה, ואני אשמח לספר עוד. שמעתי שעכשיו יש הזדמנות מיוחדת רק בשבילך. אני אחכה לך בבית אצלי, והפעם אני מבטיחה שלא אפספס אותך.